סעד. סעד זה הבית שלי. לנו את עבר ועתיד, לך ברכת האל תמיד. ברוכים הבאים לפודקאסט סעד, ההסכת שעוסק באנשים, בסיפורים, בבחירות ובמחשבות המלווים אותנו בתקופה המאתגרת הזאת. אני דרורית וייס, אני חיה בסעד כמעט 30 שנה, מגדלת כאן את ילדיי ואת נכדיי, אוהבת את סעד ומחוברת למקום הזה מאוד. יחד ננסה להכיר קצת יותר מקרוב את הקהילה שלנו ואת האנשים החיים בתוכה. נשמע, נכיר ונתחבר. נמצאים איתנו הרב ארי סת, הרב של קיבוץ סעד, ונעמה, או הרבנית נעמה, שעל זה עוד נדבר בהמשך. שלום הרב ארי ושלום נעמה. שלום, שלום. שלום וברכה. אז תספרו לנו קצת על עצמכם, ואם אפשר, מה אתם עושים היום חוץ מלהיות הרבנים בסעד? טוב, אז הגענו לסעד לפני כ-15 שנה. קצת נשלפתי מעולם הלימודים, שבעצם הייתי בו כל הזמן. אני חושב שזאת הייתה העבודה הרצינית המשמעותית שלי. איפה למדת הרב ארי? למדתי בישיבת ההסדר באפרת, ולאחר מכן בכולל ארץ חמדה בירושלים, שהוא כולל ללימודי דיינות. שם למדתי בכולל 7 שנים, שהמסגרת היא 8 שנים. אז בעצם יצאתי שנה אחת לפני הסוף, ולא סיימתי את כל התוכנית, מתוך התבוננות ריאלית על המציאות, שעולם הדיינות לא מחכה לי, ועולם הרבנות הוא משהו שהוא הרבה יותר דינמי. אני חושב שבהרבה מאוד מובנים הוא גם הרבה יותר משמעותי מעולם של דיינות, הוא עולם של אנשים בעיקר, ופחות של פרוצדורות ושל תהליכים, והחלטנו לקפוץ למים של העולם הזה. ולצאת מבית המדרש עם בית המדרש. כן, ברור שצריך מתישהו לצאת מבית המדרש, וכן, לקחת אותו איתנו. אנחנו עכשיו חוזרים גם לעולם בית המדרש, אז שאלת מה אנחנו עושים עכשיו חוץ מהעשייה בסעד, אז באלול תשפ"ד, כשנה למלחמה, לפני 1 ו3 חודשים, הקמנו יחד עם הרב מיכאל אדרי, הרב של כפר מימון תושייה, ישיבת הסדר, משכנה הנוכחי בכפר מימון, ושמה ישיבת ההסדר שדות נגב, מתוך הבנה שהיא ישיבת ההסדר של המועצה, בעצה אחת עם המועצה ועם תמיר שמאוד תומך ומאוד עוזר, אבל אפשר לדבר על זה בהמשך. בהחלט, נדבר על זה בהמשך. נעמה? אז אנחנו גם הורים ל5 ילדים. הצעירה בהם נולדה פה בסעד, סבא וסבתא לנכד, כן ירבו. אני, חוץ מהמגורים פה והניסיון לעשייה גם פה, אני מלמדת במדרשה בבר אילן, סגנית ראש המדרשה, כבר 7 שנים. אני חברת הנהלת צוהר ב4.5 שנים האחרונות, כשהחליטו להכניס להנהלה הרבנית גם 2 נשים, אז זכיתי להיות אחת מהם, ובחיבור ביניהם, האישה השנייה זאת הרבנית מיכל טיקוצ'ינסקי, בחיבור ביניהם יש לי גם קורס שהוא של המדרשה ושל צוהר, שמכשיר נשים, ללוות אנשים בסוף החיים. שזה קורס שגם הרב ארי שותף לו? אנחנו שנינו עברנו קורס כזה לפני 10 שנים בערך, ומתוך זה צמח הקורס שאני מובילה, ובמכללה בחמדת, אני ראש תוכנית לתואר שני לתרבות יהודית. אוקיי, אז אתם עושים עוד כמה דברים, חוץ מלהיות רבנים בסעד. אז הרב ארי, אולי תספר קצת מה עושה הרב בסעד? אני חושב שתפקיד ראשון במעלה, והוא גם תופס את הנפח זמן יותר משמעותי, זה ללמד תורה. הוא תפקיד קלאסי, שתמיד היה תפקיד של רבנים, אם זה במהלך השבת, ואם זה באמצע השבוע, שיעור יומי בגמרא, שיעור שאני מאוד שמח בו, גם הנוכחות שלו, וגם בעובדה שהוא, ברוך השם, הולך וגדל, 15-20 חבר'ה בסעד, כל ערב יושבים ולומדים, וזה מאוד מאוד משמח וכיף לי, אני חושב גם כיף להם. שכבר שנים אתם עם נכון, כן, עוד דף ועוד דף גמרא ועוד דף גמרא, זה מאוד מאוד ממלא. האמת שבתקופות הראשונות יותר שהיינו בסעד, אז הנוכחות של החברים בסעד, בתוך הקיבוץ במהלך ימי השבוע, היה יותר משמעותי, אנשים יותר ויותר יוצאים החוצה, כך שאני חושב שבסעד, בסופו של דבר,
הקהילתיות מתמקדת בשנים האחרונות, בעיקר ביום השבת. מה שלא בהכרח היה כך בעבר. אז תמיד יש עוד אירועי תרבות ודברים. ויש מלחמה באמצע, ואז פתאום עוברים לגור ביחד בבניין בים המלח, אבל בגדול... תיבת נוח. בתיבת נוח, אבל בגדול אתה אומר, מאז שאין חדר אוכל, פחות נפגשים על השבילים נניח, במובן הזה של קהילה שנפגשת על בסיס יומיומי. כן, כמובן, להשתדל ללוות אנשים במהלך החיים, באירועים משמחים וכאלה שפחות. לנסות לעזור ולסייע, להקשיב, לשמוע, מעט לתת עצות, אם אני חושב שיש לי מה לעזור ולסייע. אוקיי. נעמה, מה זה להיות הרבנית, אשת הרב, נעמה? כן, אז באמת הטווח הוא רחב. שאלו אותי לפני הרבה שנים איך קוראים לי בקיבוץ, איך פונים אליי, מה? אז קודם כל, אין לי תפקיד רשמי, אני לא בחוזה. על התשובה שלי לשאלה הזאת, שיש את מי שמדברת עליי בגוף שלישי, כמה שקוראים לי הרבנית, הרוב הגדול קוראים לי נעמה, והיה גם מישהו שבחדר האוכל נהג לתת לי צ'פחה על הכתף ולהגיד לי, רבצן, מה קורה? אז זה הטווח של הציר. את נעה בין להיות נעמה ממש, להיות רבנית ממש, וצחוקים גם, ולהיות רבנית בקיבוץ, שזה כולל גם צ'פחה בחדר האוכל. אני אגיד שהבחירה שלי, לפחות עד המלחמה, עד המלון, הייתה לא להגדיר את עצמי, אלא לתת לכל מי שרוצה להגדיר אותי איך שהוא רוצה. יש לזה יתרונות וחסרונות, זה לפודקאסט אחר. ואת מרגישה שזה מאז המלחמה ההגדרה התבהרה לך, מעבר לאיך שאנשים כל אחד מגדיר אותו? אני חושבת שכן, אני חושבת שהמיקוד שלי בקהילה והמחשבות על מה אני נדרשת לעשות, או מה אני רוצה, כן, זה משהו שהתחדד לי באופן משמעותי. שאת יותר הרבנית נעמה מנעמה, סליחה שאני אומרת. לא, אני עדיין נעמה, כן, בפנים ובחוץ יש איזה משחק כזה. בהרגשה שלך, את יותר ממוקמת בתוך תפקיד שבהתחלה לא... כן, אני יותר בתפקיד. אני אגיד שבאמת, שוב בבחירה, אין לי ציפייה שיקראו לי עכשיו הרבנית, כי אני יודעת שאני גם מפסיד מזה. זאת אומרת, יש משהו באמת טבעי יותר בלא לקרוא לי הרבנית. את יכולה להיות רגועה גם בסעד, תמיד יהיה מי שיקרא לך נעמה, אז... עם צ'פחה או בלי צ'פחה. עם צ'פחה או בלי צ'פחה. אז הרב ארי, אני רוצה לשאול, איזה תכונות צריך בשביל להצליח? אתה נמצא פה 15 שנים? בשביל להצליח להיות הרב בסעד. אני חושב אישה תומכת. מה צריך? אישה תומכת. אישה תומכת. מה חשבת שאני לא אגיד את זה? קודם כל זה באמת מאוד מאוד נכון, שזה ממש משימה משפחתית. כמובן בראש ובראשונה. נעמה כבת זוג, כשותפה למשימה הגדולה הזאת, אבל זה כל המשפחה. גם להיות הילדים של הרב זאת משימה. נכון, זה משימה, שאני חושב טוב, אפשר לדבר קצת על הילדים שלנו, אני חושב שהם שמחים בה, הם היו יכולים גם לא, יש גם מודלים אחרים. סרטים נעשו על זה. נכון. דוקטורטים. נכון. כן. אבל אני זוכר שפעם אני כבר לא זוכר מי זו הייתה, היא חזרה מאחד המחנות, וכל ילד היה לו איזה מדבקה עם כינוי עליו, אז הכינוי שהיה כתוב עליה היא הבת של הרב. בת הרב. כן, בבחירה לגמרי, זה הזהות שלה. מעניין. הזהות של חלק מהם, והם שמחים בו. אולי צריך לשאול אותם. אז זהו, דווקא חשבתי תוך כדי שאתה מדבר, שהיה מעניין לראיין את הילדים שלכם, על התפקיד הזה של להיות ילדי הרב. כן, ואני חושב שהרבה מאוד... סובב סביב יחסי אנוש, והיכולת להקשיב ולשמוע. כמובן, צריך גם יכולות ורבליות, יכולת לדבר ולהעביר שיעורים. אני חושב שגם לחשוב כל הזמן, כאילו, ללמד, כאילו זה פשוט, לימוד מסורתי כזה, של לשבת ולפתוח גמרא ולפתוח ספרים וללמוד ביחד. בחודשים האחרונים אני גם קצת חושב איך לבדוק כל הזמן את הצרכים, כלומר מה הצרכים של האנשים בתחומי עניין, בנושאים, בדרכי לימוד, העובדה שהיום אפשר למצוא הכל באינטרנט, אני חושב שהיא מאתגרת את עולם הרבנות בכלל. למה לי לבוא אל השיעור שלך אם אני יכול למצוא אולי אפילו מרצים הרבה יותר מעניינים בתחומים שאתה מלמד. זאת אומרת זה האתגר, איך להיות רלוונטי. נכון, להיות רלוונטי בתחום של הלימוד, נכון, לא להישאר בשנות ה... אוקיי.
אני רוצה לשאול, שאלה שעלתה לי בראש, יש משהו שהרב עושה בסד ואני נגיד לא יודעת? זאת אומרת, התחומים הרי, אני יודעת שתחום הכשרות קצת ירד מאז שאין חדר האוכל, אבל... אין חדר האוכל, נכון, יש את הקייטרינג, שהוא בעצם פס ייצור די... רוטיני. כן, בסך הכל. בכלל, אני חושב שבכל מרחבי, בכל עולם הכשרות, בסופו של דבר, הדברים פחות נמצאים כאן בסד, יש את... חוץ מעולם הגזר, שהוא ממש, יש כאן בית אריזה, בשאר הדברים כמעט הכל יוצא החוצה, פטריות של מוגו, וכל הדברים האלה, באמת הכשרות כמעט לא נמצאת בידיים שלי. אז יש איזה תחום שאתה אומר, זה, תדעו שגם את זה אני עושה. אני לא יודע, ברמה האישית, יכול להיות שיש דברים שמתרחשים עם אנשים, עם זוגות, עם משפחות, אבל זה באמת לא קשור זה לא נחלת הכלל, באמת דברים שקשורים רק לפרט. ברמה הלכתית, אולי יש דברים אולי שמתבצעים פה ושם, סביב חגים, סביב אירועים, שצריכים להתרחש בקהילה, אבל לא מעבר. אז בעצם אני רוצה לשאול, בתוך ה-15 שנים שאתם פה, השנתיים האחרונות היו שנתיים שונות בתפקיד שלכם. אתם רבנים בקהילה שעברה טלטלה גדולה, שגלתה מביתה, ואתם גליתם יחד איתנו, ואני רוצה לשאול קצת על התפקיד שלכם בימי המלון בים המלח. אני זוכרת שאתם הייתם שם כל הזמן, לדעתי הייתם שם כמעט את כל השבתות, אני לא יודעת אם זה היה בהחלטה או שזה קרה, ואני אשמח לשמוע רגע על התפקיד הזה מאז ה7 באוקטובר. כן, קודם כל ההחלטה להיות במלון הייתה החלטה פשוטה, רק מהיותנו חלק מקהילת סעד, וזה המקום שבו שם הקהילה עוברת, אז אנחנו נעבור איתה ביחד לים המלח, למלון נבו. והכאוס ששרר שם בהתחלה שכולנו חווינו איתו, נקרא לו הילדים והמעליות, כמשל לבלגן המטורף של הימים הראשונים, שמדי פעם עוד עולים לי בראש, למטה המקום שם של כל החולצות החדשות והבגדים, וממש בלגן שלהם. הניסיון להיות חלק מהמאמץ, לייצב, כן, אולי לקבוע איזה עוגן קהילתי, הייתה את מנהלת הקהילה, וכל אחד בתחום שלו, בעבודה שלו, וגיל הרך, וחינוך שתפקד בצורה מדהימה. ומה היה, מה הרגשת שבתוך המערך הזה שצריך לייצב התפקיד של הרב? אני חושב שלהביא כמה שיותר את צעד אל המלון, שיהיה כמה שיותר דומה. כן, את צעד הבית, להביא אותו למלון. זה נכון שבשלב מסוים זה יתמקד בעיקר בשבתות, אבל אני חושב שהדבר הראשון ממש, במיוחד עם החבר'ה המבוגרים, נקרא להם אנשי הגיל השלישי, בהתחלה ממש נפגשנו על בסיס יומי. ממש היה מפגש על בסיס יומי של לימוד. אני ברמה האישית שלי, לימוד, אני עכשיו אומר משהו אישי, מבחינתי הלימוד היה ממש עוגן. בבלגן של החודשים הראשונים, של כל 5 החודשים הראשונים שלא היינו בהם בבית. שאתה אומר שמההתחלה נוצרה איזושהי קבוצת לימוד ומפגש, שישבת בעיקר עם ותיקי סעד, ולמדתם בצורה קבועה? כן, זה היה ממש יומיומי. אני לא זוכר איפה זה התחיל בהתחלה, בשלב מסוים זה היה בטרקלין למעלה, קומה, 8, 9, אני לא זוכר בדיוק שם. כן, ברמה יומית, אחר כך זה קצת תפס מרווחים, שהם התחילו עם הטיולי ג'יפים שלהם, וכל המשימות האחרות החשובות. להיות רלוונטי, הרב. כן, נכון. תפילות היו מההתחלה, היה ברור, היה צריך לעשות עם זה משהו. לא, לאנשי סעד זה מאוד מאוד ברור. היינו צריכים, כן, הנה, סיפור. כן, סיפור על תפילת ליל שבת הראשונה במלון, סיפור פרשת בראשית. הייתה השבת הראשונה שלנו במלון, היה מאוד קל לספור שבתות. והארץ הייתה תוהו ובוהו. ממש, כן. כל סיפורי בראשית ליוו אותנו. ממש, שבת אחר שבת. אני זוכר שיחה עם שי, המנכ"ל. של המלון. כן, אני אומר לו, טוב שי, אנחנו צריכים תפילת ליל שבת. מה צריך? אמרתי לו, כולם ביחד, לא יודע כמה אנחנו פה, 700, 800 איש. כיסאות, נמצא איזה מקום. אמר לי, אין לי אולם כזה של 700, 800 איש,
כולם ביחד, עשינו רגע, הסתכלנו שמאלה ימינה, אמרנו, טוב, הרחבה של הבריכה. שמעל הבריכה, הרחבה שמעל הבריכה, איפה שבאמת התפללנו הרבה שבתות, כשהיה אפשר, שלא ירד גשם. הוא אמר לי, אבל 700 כיסאות, מאיפה אני אביא לך 700 כיסאות? אמרתי לו, מה בעיה, תביא כתר פלסטיק. הוא אמר לי, רב, אנחנו מלון 5 כוכבים, אין לנו דבר כזה כיתות. יש לי רק כיסאות כאלה שיושבים עליהם. אבל כתר זה טוב למלון 5 כוכבים. כן, אז בסדר, ברוך השם, החבר'ה של הקהילה של גור בערד עזרה לנו, וצ'יק צ'ק הורידו למטה, אני חושב שתוך שעה מאז שביקשנו, כבר הייתה המשאית למטה ופרקה את הציוד, אבל... שזה תמיד מעניין, כן, שוב, למי שחובה את זה מרחוק ומהצד, בעצם קיבלנו תרומה מקהילת גור בערד. הם היו לימיננו, אני חושב, בכל מה שהצטרכנו, כן? ברית, נכון? ברית של משפחת שי, לא היה הרבה זמן אחר כך, אני מתקשר שם, כיסא של אליהו אפשר? אמר לי, תוך חצי שעה אצלך. הם היו, כן, היה ממש חבר'ה ידידותיים שעזרו לנו. כן, צריך גם להכיר להם תודה על זה. אז רגע, נחזיר אותך רגע לתפילת ליל שבת הראשונה. מה אתה זוכר משם? אני חושב שזה היה אחד הכינוסים הקהילתיים הראשונים שלנו. זה היה התלבטות גדולה על ברכת הגומל קהילתית, אם לעשות דבר כזה. שאני זוכרת אותה באופן אישי כלא פשוטה. נכון. כמאוד טעונה. נכון, כי ממדי האסון הלכו והתבררו. ברמה מסוימת, ממדי האסון גם מעצימים את עוצמת ההצלה שלנו. זוכר מישהו שניגש אליי ביום חמישי בחדר האוכל, הוא לא שאל אותי, הוא אמר לי, הרב, ברור לך שבשבת אנחנו מברכים הגומל, כן? כן, יש פה אנשים הם לא שואלים, הם אומרים. וממש התלבטתי, אני זוכר שיחות עם רבנים גדולים ממני, התייעצות, לדעתי הם לא קלטו את הסיטואציה בכלל, אני גם לא יודע עד כמה אני קלטתי את הסיטואציה, אבל החלטנו שכן, וגם נוסח הברכה, כי מדומני היה גומל לחייבים טובות שגמלנו כל טוב, כי ההצלה היא פרסונלית, נכון, אבל בסופו של דבר זה הצלה של קהילה, כן, אני מתרגש גם עכשיו שאני מספר על זה, מחזיר אותי לחוויה ההיא, ונכון, זה באמת, זה מאוד מטלטל, להגיד תודה כשאסון כזה גדול מתרחש מסביב. אגב, טלטול הרב, אתה עברת איזושהי טלטלה, אתה יודע, אתה הרב, אני יודעת מה הרבנים יכולים להרשות לעצמם, אבל אני באמת שואלת אם כל הדבר הזה עשה משהו בתחום האמונה. בעולם הרוח. בעולם הרוח. כן, קודם כל אני בטוח שהתפקיד עזר לי לעבור. כשאתה צריך להיות בתפקיד ויש לך כובע על הראש, אז זה עוזר לכל אחד. מורה בכיתה, או מנהל בית ספר, או כל מה שלא יהיה, מנהל מפעל. אני זוכר טוב מאוד שאני חושב שבמשך 5 חודשים לא חושב שהתפללתי באמת. לא מתוך כעס, או... לא יודע, פשוט, אני חושב שזה יותר המלון, והגלות, וחוסר הנוחות, והבית שלי, והשבילים, והכל. לא חושב שפספסתי תפילה במניין, אבל לא חושב שהתפללתי באמת. ורק כשחזרנו לסד, הרגשתי שאני יכול להתחיל להתפלל, אולי גם המחשבות על עשייה, כי מיד שחזרנו כבר התחלתי להיות יותר אינטנסיבי בענייני הקמת הישיבה, אז זה נותן ככה כוחות כשעוסקים בבנייה ובהתפתחות, ולא בלנסות לרפא את הפצעים מהעבר. אבל יש פה אמירה חזקה, שגם רב שנושא את הפצע, גם הוא המטפל הפצוע. יש מושג כזה בפסיכולוגיה, אז אני אומרת, יש בזה משהו. נעמה, מה היה התפקיד שלך במלון? אז אין לי תפקיד רשמי, אבל אני ממש זוכרת אני זוכרת בגוף את האדרנלין, את המחשבות שמתרוצצות כל הזמן, ובאמת במחשבה מה אני מרגישה שאני יכולה לעשות. אני חושבת שבצורה לא מודעת, הגעתי עם המחירים של ההתנתקות, זאת אומרת, ממש התייחסות למלון, לא כל כך לאירוע. האמת היא שבהתחלה אפילו לא הבנו שקהילת צעד ממש צריכה משהו, אנחנו הגענו למלון לילה אחד מאוחר יותר, וכשארי הגיע, אמרתי לו, בסעד לא צריכים אותנו, בוא נלך למלון של בארי.
קיבלנו אישור ממישהו מבארי ללכת לשם, וזהו, ולא הלכנו יותר לבארי, כי נשאבנו מאוד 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 למה שבאמת היה צריך בסעד. אז עם המחירים האלה של מה זה להיות משפחה במלון, אני חושבת שהיו לי ככה שתי מחשבות, שזה הנוער והזוגיות, ונוער זה לא תחום שאני קשורה אליו כל כך, וניסיתי לחשוב מה המקום שלי בזוגיות, במשפחתיות, ובעיקר בזוגיות, שזה גם היה לנסות להנחיח מאוד מאוד מהר, שאני זמינה לשאלות הזויות בטהרת המשפחה, כי היה הזוי לחלוטין, וגם כל מה שכרוך בטהרת המשפחה, במקווה ומה שהיה צריך, אבל גם לחשוב באמת על המצב הנפשי של הזוגיות במלון. תתארי קצת. אני חושבת חוסר הפרטיות, אתה מסתכל על המשפחה הפרטית שלך, ואתה מבין שכולם בהזיה, כזאת או אחרת, אתה אפילו לא מצליח לדמיין את כל הקשיים של כולם. זאת אומרת, הדבר הזה שבהתחלה בעצם זוגות גרו עם ילדיהם באותו חדר. זה במקרה הטוב, לפעמים זה היה שאבא עם הבנים ואמא עם הבנות, גם אבא ואמא לא היו באותו חדר, ואתה יכול גם להיות עם הילדים שלך, או קטנים שבקושי ישנים, או מתבגרים, שזה לא לגמרי שייך. מישהי אמרה לי, מה הבעיה? ככה גרו בירושלים עם וילון, הכל בסדר. אז הפחות מתאים. ובאיזשהו שלב באמת... הדבר הראשון שהצענו לאנשים, זה להזמין מחיצה לחדר, שהיא לא נותנת באמת פרטיות, אבל היא נותנת תחושת פרטיות. אני מתכתבת עם ביטחון ותחושת ביטחון. אז פרטיות... מסמנת משהו לפחות. כן, כן, שיש חדר של אבא ואמא, ואני חושבת שבעצם ביחד, באמת שברנו את הראש, הרבה, ארי גם היה במחשבה על הקהילה, כקהילה, על הסדירויות, על התפילות והכל, אבל ניסינו לחשוב המון על משפחה במלון. בדברים שלי, בעשייה ובדיבורים שלי, ובעשייה ובדיבורים של ארי, אני חושבת שזה ממש הייתה משימה שלנו. אני זוכר דברים שדיברתי לדעתי בפרשת נוח, קודם כל הבחירה לדבר בליל שבת, שהיא לא מקובלת בכלל בסעד באמצע התפילה, אבל מכיוון ששום דבר לא היה שגרתי, בדיוק, אז אמרתי יאללה בוא נשבור את ה... יש דברים שאפשר רק בגלות. נכון, כן, כן, כן. אז היה שם דיבור קבוע בין קבלת שבת לערבית, פרשת נוח, דיברתי על תיבת נוח, אתה מסתכל על המלון מבחוץ, באמת אשכרה תיבת נוח, קינים תעשה את התיבה, דיברנו אז על החשיבות לשמור על כן שלך, לשמור על הבית שלך. ההתלבטות היא התלבטות גדולה. זאת אומרת, בעולם הישיבתי זה נקרא חקירה. כן, אז אפשר לחקור, האם החדר שלי במלון, חדר 435, נכון? כן. האם החדר שלי הוא חדר השינה שלי? או החדר שלי הוא הבית שלי? מהי נפקא מינה? האם ילדים של חברים ייכנסו אליי לחדר? בסדר? זאת אומרת, ילדים, חברים שלי מוזמנים בשמחה לבקר אצלנו בבית, אבל אף אחד מהם לא ייכנס לחדר השינה שלנו. ועכשיו, אני לא חושב שיש בזה הכרעה ברורה, אבל אני חושב שהצגתי בפני אנשי סעד את הצורך לקבל החלטה, תחליטו. וברור שמשפחה עם ילדים בגילאי 3-4 תהיה להם החלטה אחת, וילדים, או משפחה עם ילדים בגילאי 16-17 והלאה, יכולה לקבל החלטה אחרת, אבל תתלבטו בדילמה, ותקבלו החלטה, מה מתאים לכם? אצלנו, אני חושב שילדים של חברים לחדר שלנו, לא נכנסו. לא נכנסו. טוב, אתה הרב, מי ייכנס לחדר של הרב? לא, הבית שלנו מלא בילדים. לא, זה ברור, אבל קיבלנו החלטה, נכון, כי קיבלנו החלטה שהחדר שלנו הוא חדר השינה שלנו. אבל אני חושבת הרב שזה גם הייתה שאלה על הלובי. האם הלובי הוא רשות רבים, או לא יודעת... נכון, גם הלובי, שם כן, שם השאלה הייתה, טוב, אפשר לחזור לדברים של פרשת בראשית. מה, תספר קצת על הדברים של פרשת בראשית. הדברים של פרשת בראשית לפני ברכת הגומל. אני התלבטתי ממש כי אני משתדל לא לומר לאנשים מה לעשות אם לא שאלו אותי. אתה רואה, זה נגיד תכונה של רב בסעד. נכון, נכון, אם לא שאלו, נכון, אני לא בטוח ככה, אולי אנחנו מסתדרים בגלל זה, אני יודע. לפחות עם מי שאני מסתדר. אז התלבטתי כי השבת בסעד היא מוחזקת וזורמת. יש התנהלות לשבת, איך היא מתחילה, ויש בית כנסת, ויש דברים בסך הכל ברורים, ואנשים משתלבים במסגרת הזאת. והבנתי שאם לא נייצר, כן, להביא את סעד למלון, כמו שאמרתי מקודם, אם לא נייצר את מסגרת השבת בסעד, אנחנו יכולים,
לייצר לעצמנו נזק מאוד מאוד גדול לנו ולשבת שלנו. כי ההתנהלות של המלון בשבת היא התנהלות אחרת. אני מזכיר שבהתחלה היו עדיין גם אורחים מבחוץ, עד שכבשנו את המלון, לקח זמן. כמו שגם בסוף חווינו את החזרה של הפולשים. סופו של הכיבוש. כן, שהפולשים שלקחו לנו בחזרה את המלון, בצחוק כמובן. אני חושב שאמרתי על שתי אמירות. אמירה אחת, הצעתי להשאיר את הבריכה מחוץ לתחום. זה לא הייתה אמירה כזאת מהפכנית, מכיוון שבסעד אין בריכה בשבת גם בימי הקיץ, וההחלטה שלמרות שיש פה בריכה, ותכלס כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, אף אחד לא מחויב לי ואף אחד לא מחויב לקהילה. ואני חושב שהאמירה הזאת יצרה מציאות ברורה, סוף סוף הרב אמר, אז מה, אז נלך לבריכה, אז באמת הבריכה הייתה מחוץ לתחום, כן, מדי פעם הייתי צריך גם להסביר לילדים קטנים שהאימהות שלהם לא היה להם נעים להגיד להם לא, אז הביאו אותם לרב כדי שהרב יגיד להם לא. בסדר, אני חושב שהסתדרתי עם זה, אני חושב שזה תרם מאוד לשבת של סעד, לקדושת השבת של סעד, לאווירה של סעד, ודבר נוסף שהוא היה נראה לי יותר נועז, ביקשתי מהאנשים אם נצליח לקבל על עצמנו להסתובב בלובי בשבת בגדי שבת. כי בקלות אפשר להסתכל על הלובי כמו על החדר מקודם, כי על הסלון שלי. ובסלון שלי בשבת אני יכול להסתובב אחרת. אבל אני לא אצא עם הטישרט בשבת לבית הכנסת, או אני אצא עם בגדי שבת. ואם הלובי היה, שהוא היה מקסים במלון, במשפחות ובחברים שיושבים ועושים פאזלים ומשחקים משחקי קופסה, דברים של שבת. שגם העובדים במלון מאוד התרשמו מזה, אגב. ממש כי אין פלאפונים ואין שום דבר, אז מה... אז אם הייתה בריכה, חס וחלילה, היינו שם, כאילו היינו מאבדים משהו מאוד מיוחד ומאוד... והעובדה שאנשים ישבו שם עם בגדי שבת, בסך הכל, וחוו חוויות של יחד, תרצו, זה אפילו היתרון שלנו במלון. המעלות שצברנו שם. כאילו בעצם להפוך את האתגר דווקא למתנה. כן, כן, ממש. נעמה, סיפור שאת זוכרת מהמלון, איזה אתגר שהביאו לפתחך, שאפשר לדבר עליו, משערת שיש דברים שאי אפשר לדבר עליהם. מה שעולה לי עכשיו, לא יודעת למה דווקא זה, אולי כי אנחנו מתקרבים לחנוכה, זה שלקראת חנוכה היה יריד בית מלון, שהובילו כמה אנשים, ואני, שוב, מתוך הסתכלות על המצוקה שלי, והבנה שאולי זה משהו יותר רחב, ממש ממש ניסיתי להגביר את האור במלון, כפשוטו. כן, היה ממש חשוך שם. כן, כן, הכל היה, גם שאנחנו נזכרים בלובי באחרי צהריים, נכון? הכל היה מהומם, היה נורא נורא רומנטי ולא רלוונטי. בדיוק, זה מלון רומנטי, לא מותאם. לא מותאם. כשהגיעו אנשים חשובים גילינו שיש עם והם יכולים להדליק יותר, אבל הם לא הסכימו. אישור של מנכ"ל הרשת. כן, כן. באמת ככה. אז אנחנו, קיבלתי אישור להביא מנורות לד לחדרים. גם החדרים היו נורא חשוכים, וחושך זה אירוע מדכדך למדי. אז ככה לקראת חנוכה הבאנו מנורות לד כאלה גדולות, שאפשר יהיה לשים בחדרים. בסוף לא אישרו לנו את זה, אז היו כמה מקומות פיראטיים. אבל סתם אני חושבת שזה באמת, אני נזכרת בנקודת המבט שלי, של לנסות לראות מה כואב לי, מה קשה לי, לראות אם זה משהו כללי, ואם כן, אז לנסות להיות שם בשביל זה. כאילו במובן הכי פשוט של לנסות לזהות מצב רוח, לנסות לתת לזה מענה. אבל בדגש על העניין המשפחתי, אני מרגישה לא... גם הנושא של האור בעיניי הוא גם מאוד מאוד אישי. כאילו זה דווקא לא במובן המשפחתי. אני חושבת באמת לנסות לראות איפה הרוח לא תיפול. ארי דיבר על התפקיד שלו בשבת הראשונה, אז אני בשבת הראשונה נורא חשבתי על הסטינג. איך כשנגיע לשבת לא נתפוס את הראש וניפול מזה שאנחנו פה גם בשבת, ומי יודע מה זה אומר עלינו, ואיך השבת שלנו נראית באמת, אז באמת ברמה הכי ארצית, קיבלנו תרומה של מטפחות לנשים, עשינו איזה יריד כזה של מטפחות ובגדים שתרמו חדשים, והשגנו תרומה של יין טוב, ושל סידורים, ושל ספרי פנינה הלכה, להכניס שהקודש יהיה לו איזושהי... שגם בתפאורה יהיה קודש. כן, כן, אבל באמת במקום המשמח, במקום שמרים, כי אני מודה שפחדתי מאיזה שבר בשבת הראשונה. אז מין מחשבות כאלה של לנסות גם לזהות מה קורה עכשיו, גם מה אולי יקרה עוד כמה ימים, ולהיות שם כדי לתפוס את זה.
אני פתאום נזכרת כשאני מדברת איתכם, ואתם אומרים על תיבת נוח ומשפחתיות, ואנחנו לפני חנוכה, ובאמת הסיפור הזה של הדלקת נרות חנוכה, שאני לא יודעת כמה נדרשתם לו, אבל זה נר איש וביתו, וזה היה רגע לא פשוט, קהילתית ומשפחתית, אני חושבת, לזהות את החנוכיה שלך מבין עשרות החנוכיות. אם לא מאות. כן, נכון. כן, יכול להיות שזה גם חוויה שאני לא יודע, לא הדלקתי מעט בפעמים בחיי נרות שבת, אבל יכול להיות שזה גם חוויה שאנשים חוו בכל ערב שבת. שאתה רגע שהיא לבד בבית, או לבד, או היא היחידה שמדליקה נרות בבית, ופתאום הנרות שלו אולי הפכות להיות גם בכלל לא רלוונטיים, ולא באמת לא צריך את הנרות האלה. בינינו באמת לא צריך את הנרות האלה. זה למדנו ממך במלון, שעדיף להדליק בחדר. נכון, עדיף להדליק בחדר. נרות החשמל. נרות החשמל שאפשר. כן. אני רוצה לשאול הרב אם אתה מרגיש שחל איזשהו שינוי בקהילה מאז שחזרנו? או שינוי ביחס שלך, או בקשר עם הקהילה, או בקהילה, או אולי בך כרב הקהילה? מטבע הדברים כן, מכיוון שכולם יטלטלו ברמה האישית, אז ממילא זה ישפיע מיד על הטלטול הקהילתי. אבל בגדול אני חושב שבהרבה מאוד מובנים, בוא נאמר, סביב בית הכנסת, הדברים, לפחות כלפי חוץ, חזרו מהר מאוד לשגרה. ברמת הפרט, אני לא יודע אם אני אומר משהו שהוא נכון או לא, אבל נראה לי שאנשים מרגישים יותר נוח להגיע או לא להגיע לבית הכנסת. משהו בסטינג נשבר קצת כן, זה נראה לי בעולם התפילות. אם כי בעולם הלימוד אני דווקא חושב שיש תנועה הפוכה. של חיפוש יותר של לימוד ושל לימוד יחד, מה כל אחד לומד בעצמו, אני באמת אין לי מושג, יש לי קצת מושג, לא מעבר, אבל של רצון לשבת וללמוד יחד, ושהיחד שלנו יהיה סביב למידה. אני לא מעורב לא בכל מעגל כזה אני מעורב, על חלקם אני יודע שהם קיימים, של חבורות כאלה ואחרות. איזושהי התכנסות ללימוד סביב הלמה, שהיא שאלה שאולי מטרידה את האנשים, על למה הקיומי. יכול להיות, אני רוצה לקחת את זה אולי לכיוון אחר. דיברתי מקודם על העובדה שהלימוד והתורה היוו עבורי עוגן. התחלתי אז ללמד בנשמת בירושלים, והייתי עולה יום בשבוע מים המלח לבית המדרש בירושלים, וממש הרגשתי שאני ממש מתנתק מכל המציאות, בקטע טוב. ומתחבר לעולם של נצח, קצת מילים גבוהות, כן, אבל את הדברים האלה למדו לפני 1000 שנה, וילמדו אותם גם בעוד 1000 שנה, ואתה יושב על הציר הזה, אז מי יכול להזיז אותך מהמקום שלך? זהו, זה המקום הכי בטוח שיש, ויכול להיות שזה מה שאנשים מחפשים. שבעצם אתה אומר זה סוג של חוסן. כן, לגמרי, כן, חוסן רוחני. כן. נעמה? אני חושבת שקשה עדיין לזהות מגמות, אבל אני חושבת שגם בצד הנשי בסעד, יש גם שיעורים מעורבים כמובן, אנחנו לא נוותר עליהם, אבל יש גם חבורות נשים שמחפשות רוח, ומתכנסות סביב רוח. אני חושבת שזה לאו דווקא, אי אפשר לברוח מהמלחמה, בסדר? זה הפך להיות חלק מהזהות שלנו. אבל אני חושבת שיש גם איזשהו חיפוש, אני חושבת גם בחברה הישראלית בכלל, זה שאנחנו בעד תיקון עולם, ומאמינים בצלם אלוקים וכל זה, כל הדברים האוניברסליים, בסדר. אבל במה אני יהודי? מה הפרטיקולרי שלי? ואת זה אנחנו נמצא בתורה. אני ממש ראינו את זה עכשיו בקבוצה של תלמידים לא דתיים אצלנו במדרשה, שרצינו להכין להם תוכנית רוח כזאת, רכה, רעיונות כאלה, זוגיות, חסידות, כל מיני, ואמרו לנו, תנו לנו מצוות, אנחנו רוצים לדעת במה אנחנו יהודים. אז אני לא חושבת שכולם באותו כיוון, ובכולם, באמת כל אחד במסלול שלו, ואני חושבת שכולם במסלול של גם חולשה וגם התחזקות, בזמנים שונים, בצורות שונות, אבל באמת קשה להגיד שיש מגמה אחת, אבל אני חושבת שללא ספק יש דברים שהתחדשו אחרי, חלק נחלשו וחלק התחזקו. אז אולי אם מדברים על תורה ועל חוסן רוחני, אז הרב, אם אתה יכול לספר קצת על הישיבה שלא הייתה לפני המלחמה והוקמה כשנה אחריה. כן, האמת שהישיבה נוסדה בים המלח, זה האמת. הרב מיכאל הגיע לבקר אנשי כפר מימון שהיו במלון ליד, לדעתי היה שם איזו קבוצה במלון נוגה, כן. ואת הישיבה
לא של שנינו, של ארבעתנו. כן. על פיצה בגרג, היה גרג? כן, היה גרג. זאת אומרת, יפעת, נעמה ושניכם. כן, שנינו ישבנו יחד, ואז עלה הרעיון. הרעיון להפסיק להתבחבש ולהידשדש, אלא לנסות לייצר משהו חדש. שוב, אפשר לדבר על מושגים של עוגן ושל צמיחה ושל התפתחות רוחנית באזור. אני חושב שישיבת הסדר ליישובי שדות נגב זה לא דבר זר. כל יישובי שדות נגב, ללא יוצא מן הכלל, המושבים והקיבוצים והיישובים הקהילתיים, כולם הם יישובים שבבסיס שלהם הם אנשים שמרי תורה ומצוות, זה הקהילות. לא היה פה אף פעם ישיבת הסדר, לא באנו להגיד שחסר פה משהו, אלא באנו לחזק את הדבר הקיים. בישיבת הסדר שחבר'ה משלבים לימוד תורה ושירות צבאי, זה הבסיס שלנו. מה המאפיין של התלמידים שמגיעים לישיבה, מה המאפיין של הישיבה? אתם שניכם שני ראשי ישיבה, יש לישיבה. נכון. שנינו שני ראשי ישיבה ושנינו גם רבני קהילות, רבני יישובים. שזה שילוב די אינטנסיבי נראה לי. אינטנסיבי זה ברמה האישית, אבל אני מקווה מאוד שיהיה לזה השפעה גם על דרכנו החינוכית בישיבה. לא של היבדלות, אלא של חיבור, של בית מדרש עם דלתיים פתוחות, שמאפשר כניסה וגם יציאה החוצה. יש דברים שכבר קורים, אנחנו בסך הכל מאוד מצומצמים, יש לנו 30 חבר'ה בישיבה, אבל חברותות גם עם היסודי של כפר מימון שנמצא מעבר לכביש, וגם עם הישיבה התיכונית בית יהודה, שגם ילדי סעד, חלק מילדי סעד לומדים שם. זה חיבור שבסופו של דבר מבטא את הרעיון הגדול, שהישיבה היא ישיבה של המועצה האזורית שדות נגב, וחזון אולי קצת יותר רחוק, של איזה הקמת מגדלו רוחני כזה, שיהווה מוקד משיכה גם לאנשי הקיבוצים מסביב, הקרובים יותר, אנשי כפר עזה, נחל עוז, מפלסים, בארי. אז איך אתם מתנהלים פה בשבתות? שבת זה המקום הכי משמעותי פה בסעד לרב, לבוא בו לידי ביטוי, וגם בישיבה. נכון. אז איך משלבים? נכון, הקטע הטכני באמת קצת מאתגר, אבל קודם כל אני אגיד שאני מרגיש שיכול להיות שקהילת צעד משלמת מחיר, בפעמים שבהם אני לא נמצא כאן, אבל אני מרגיש ברמה האישית שההתחדשות בישיבה מחדשת גם אותי. שמחייבת אותי לעסוק בלימוד בצורה אינטנסיבית, ועם חבר'ה צעירים, ולהעביר שיעורים ב-12 בלילה, כמו אתמול למשל, דברים שלא קיימים בסעד. זאת אומרת, כשהרב מתחדש זה גם אני חושב שזה יכול להיות רווח אני חושב שזה יכול להיות רווח גם לקהילה. ועל הדברים הטכניים, בסדר, אז אנחנו מסתדרים. בשבת האחרונה כל הישיבה הייתה כאן בסעד, שזה עוד אתגר משפחתי, מתוך רצון להרוויח גם וגם, גם להיות כאן, ולא יודע, לפעמים אנשים אומרים לי שהם שמעו שהישיבה הייתה פה, שמעו כי תפילת ליל שבת הייתה אחרת. כן, הייתה יותר ככה יותר משמעותית, יותר עוצמתית, אבל אני מקווה שבעזרת השם, ככל שהישיבה תלך ותגדל, אז מטבע הדברים ההשפעה תהיה יותר חיובית, ושוב, לא כי משהו פה לא טוב, אלא כי אפשר לעשות אולי יותר, לאפשר לאנשים יותר. נעמה, לך יש גם תפקיד בתוך הישיבה? וואו, בטח. אני העזתי לדבר שם פעמיים בסעודות שלהם, ולהגיד להם שהם חלק ממקום, לא רק באו ללמוד פה תורה עם ספרים שלא הם פה. אני אגיד שבאמת ארי דיבר כאילו על הגובה של הישיבה, אני ביסוד בית המדרש, לא חשבתי שאני אתרגש, כי חשבתי על המאמץ שבזה, אבל באמת בסופו של דבר, באירוע עצמו התרגשתי, ודווקא המחשבה שלי הייתה לא של גובה, אלא של שורשים. אני חושבת שגם ברמה האישית, אני מקווה שגם ברמה הקהילתית, המלחמה בסוף חיברה אותנו דווקא לפה. עכשיו נבחרתי למלא סקר של הלמ"ס, והייתה שאלה, האם מקום המגורים שלך קשור לזהות שלך? צחיק אותי, כאילו יש עוד משהו בזהות שלי, אז יש, אבל כן, זה ממש חלק מהזהות. אני חושבת שכולנו בוחרים לשלוח פה שורשים, והישיבה מוסיפה לנו איזשהו נופך של שורשים של תורה. ממש אנחנו נאחזים פה מתוך תורה. ובמובן הזה אותי זה מאוד מרגש, כי באמת המלחמה מחזירה אותי הביתה. אמרתי בהתחלה שאני בר אילן, ואני בצוהר, וכל מיני דברים כאילו ברמה
באזור המרכז או ברמה ארצית, אבל דווקא פתאום תפסתי את עצמי שאני רוצה להכיר יותר את האנשים פה במועצה, להיות חלק מדברים שהם בקיבוץ ובמרחב שלנו, ומבחינתי הישיבה משתלבת בזה, דווקא ברצון לחזק פה, כלפי מטה את השורשים, כלפי מעלה, באמת לבנות איזשהו בניין, בבניין ציון ננוחם, כאילו באמת יש נחמה ותקווה בבנייה, זה הישיבה מבחינתי. מקווה שבסופו של דבר היא גם תביא לחיבור באמת יותר חזק של אנשי המועצה. סעד ברמה, המון שנים הייתה קצת אאוטסיידרית בחיבור עם המועצה. היה לזה מחירים גם, היה לזה גם יתרונות. העובדה שאנחנו חלק ממועצה וחלק כן, נכון שאנחנו עומדים בראשות הישיבה, אבל הרב של תקומה מעביר שיעורים בישיבה, והרב של תשובה מעביר שיעורים בישיבה, ובסופו של דבר אנחנו מקווים שבאמת יהיה פה משהו שהוא מוקד תורה אזורי, כן, ושגם יחבר בין הקהילות. אז ככה לפני סיום אני רוצה לשאול, מה למדתם על קהילת צעד ב-15 השנים שאתם פה, ואולי בעיקר בשנתיים האחרונות? קודם כל תמיד ידענו המון אנשים טובים, וכשצריך ישר מתגייסים, אני חושב לא חושב שהזכרנו את זה מקודם, אבל העובדה שמערכת החינוך היא המערכת הראשונה שתפסה פיקוד במלון, והייתה 100% בשלבים הראשונים על טהרת אנשי סעד, זה היה מדהים. ברגע שהילדים הפסיקו להתרוצץ, במעליות? גם מעליות, כן, שמה מעליות כמשל, אבל ברגע שהילדים הפסיקו להתרוצץ, והיה להם מסגרות יותר טובות, פחות טובות, באמת לא חשוב, אני חושב שזה נתן נחת לכל כי התחיל להוריד את מפלס הלחץ, ונתן קצת נחת, אבל זה בסופו של דבר מכיוון שאנשים קלטו את הסיטואציה, והבינו מה צריך לעשות, וקמו ועשו. כן, זה דיסוננס כזה בסעד, כי הכל הולך פה לאט, ופתאום בדרך כלל הכל הולך פה לאט. פתאום זה היה משהו ככה מאוד זריז, יאללה, צריך עכשיו, זה היה כזה. שדרש איזה תנועה אחרת יותר. כן, אז אני לא יודע אם זה משהו שלמדתי, אבל זה משהו שמאוד משמח שקרה, וזה אומר שיש פה אנשים עם כוחות מיוחדים וטובים, וזה מאוד מאוד משמח. אני חושבת שהיינו מאוד גאים בקהילה שלנו בתקופת המלון, וזה כמובן השפיע הלאה. כאילו קצת להתחבר יותר לגאוות יחידה הזאת של סעד, זה לא אומר שהתחברנו ללסנוע את אלומים, אבל כן, כאילו לגאוות יחידה של סעד, זה משהו, בסוף באמת גרנו באמת בתיבת נוח ביחד, והמון גאווה על הבחירות של אנשים. זה נורא יפה. חיזוק תחושת גאוות היחידה. אז לסיום, ולפני שתבחרו שיר, מה אתם מאחלים לקהילת סעד? אני רוצה להתייחס למושג החוסן, שהוא יונקים אותו פה בחלב אם, ולהתייחס כן למקום שלנו, ולאחל חוסן רוחני. עכשיו זה ייחול שהוא קצת אמורפי, אז אני אסביר. אני אחזור ממש במשפט למלון, שחוץ מהדוינג, באיזשהו שלב חשבתי באמת על המקום של הרוח, וניסינו לייסד כמה דברים. היה מפגש תהילים בשבת אחרי צהריים, אז חוץ מלהגיד תהילים, גם למדנו מזמור תהילים, והוא תמיד היה עורר איזשהו שיח, ובאיזשהו שלב, כשראיתי את פרלמנט ארוחת הבוקר של האימהות הצעירות, אמרתי להם, בואו, מספיק ישבתם בחדר אוכל, וייסדנו את שיעור בואי הרוח, ולמדנו ברכות השחר עם חוברת של הרב אייל, והיו עוד כמה, ניסינו לייסד הלל מוזיקלי פעם אחת, שהיה לנו קצת קשה מדי, אבל הייתה התכוונות. אני חושבת, כמו שבחוסן רגיל, חוסן בונים בשגרה, אני חושבת שאני הרווחתי, ואני מקווה שעוד אנשים חוץ ממני הרוויחו, באמת התבוננות על משאבי הרוח שלנו. איפה אני נמצאת? איפה האמונה שלי? מה אני צריכה עכשיו? איך אני נעזרת גם במשאבי הרוח שלי, במצוות, בלימוד, בחבורה, איך אני נעזרת בהם כדי לחזק את הרוח, איך אני מזהה מה לא טוב לי, ומתרחקת ממה שמחליש אותי, ואני חושבת שזו תנועה שאני באופן אישי מאוד מאוד התחזקתי בה באופן פנימי במלחמה הזאת, וזה משהו שאני מנסה להביא אותו עכשיו למרחב, ואני מאחלת לכולנו שנחזור למשאבים שלנו, למשאבי הרוח שלנו. לאוצרות שלנו. נחזור על האוצרות שלנו, כן. נחזק אותם, גם באופן אישי, גם בחבורה, גם בקהילה, ישמשו אותנו בעזרת השם לא לאסונות בהמשך, פשוט ישמשו אותנו לחיים, זה עוד שריר שכדאי שיתחזק.
לא יודע אם יש מה להוסיף, ואני חותם על כל מילה. אבל לנסות לראות איפה אנשים מוצאים את העוגנים הלימודיים שלהם, ברמה האישית, וגם ברמה הקהילתית. כשהגעתי לפה היה לנו איזה חזון כזה של קהילה לומדת. היה יותר אינטנסיבי קצת, אולי בשיעורי ליל שבת. אז זהו. תמצאו את העוגנים שלכם. את העוגנים שלכם ברוח, כי יש פה איזה חידוש, שאתם אומרים, חוץ מחוסן נפשי, אתם בעצם מאחלים לנו חוסן רוחני, שנובע מעומק המקורות שלנו. גם מעומק החוויות. נגיד לזהות שפעם הצלחתי להתפלל נורא נורא טוב, ולשמוח בזה, להתחזק מזה. גם לזהות חוויות שהצמיחו אותי. אז נוסיף גם את זה לאיחול. בחרתם שיר. כן. אני מבינה שהרב בחר, ואשתו מצטרפת. מצטרפת? לא לשיר. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם נא עלינו, ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד. אני חושב שזה גם תפילה אישית של כל אחד ואחד מאיתנו, גם תפילה אישית שלי ושלנו, בתפקיד שלנו של ללמוד וללמד. כי כל אחד הוא בעמדה של ללמוד וללמד, וההבנה שאנחנו זקוקים להרבה סייעתא דשמיא, להודות על העבר ולהתפלל על העתיד, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידינו. אמן. תודה נעמה, תודה רב ארי. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו בינה, להבין ולהשכיל. אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו בינה, להבין ולהשכיל. לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. ואר עינינו בתורתך, ונעמק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה, ולעירה את שמך.